אני רוצה להזמין לפה את ההפתעה הראשונה שלנו לערב. זה בחור מאוד מוכשר, הוא כבר לא צעיר, אבל הוא עדיין מתפקד בדיוק כמו בן אדם צעיר. אני רוצה לעלות לבמה חבר יקר קטן שלנו. הוא מוכן? מישהו מכין אותו? רותם הולנדר! נשמה. אצלנו שתי נשיקות, רותם. אי אפשר ככה לעבור ליד בן אדם. תביא לו וויסקי, וויסקי פטל, מה אתה שותה? תביא לו משהו מתוק, צבעוני. כמה צבעים, זה ילד, תביא לו כמה צבעים. תפסת גובה עם הכיסא. מרגיש נוח, הכל טוב? תתמוך בו, שלא ייפול מהכיסא, זה גבוה. תתמוך בו. מי שמכיר את השיר הבא שיעוף עליו? אה? אתה תכתיב לנו גם את הקצב של הדברים פה? אנחנו נחליט אם זה לאט או מהר. בבקשה. די! העלים כל לפני אדם לחפש במצפונה הטוב ויודע כל תינוק קטן שימו לב למשפט שלשנוע זה קל מלאהוב די עם זה, אני לא אוהב את הפרסום שלשנוע זה קל מלאהוב מזמן לא ראיתי קל אני אז בואי נטייל בחוץ יפה שלי איך תיגע וחף ידי נוהב אחד את השני את מוות מזמן לא ראיתי קל אני אז בואי לטייל בחוץ יפה שלי חף יד איך תיגע וחף ידי נוהב אחד את השני עד מוות מזמן לא ראיתי קלטים
יפה שלי תמקדך ניגע בחפי אנגי נועב אחד את השני עד מפה אהלן, איפה הכפיים שלכם לרותם הולנדר? נשמה אין עליך, תביא חיבוק כולו בקרביים. רותם. זה דור העתיד, רבותיי. תשקיעו בדור העתיד, ויהיה לנו אחלה עתיד. למה אתה עובר את הקו?